אז אנחנו כאן בלב גבעת שאול, ירושלים, והיום חלוקת חסד למשפחות, לאלמנות, ליתומים. כל משפחה מקבלת תבנית ביצים, קמח, עופות, שימורים ושמן ומיץ ענבים, וכל הטוב הזה הולך להגיע למשפחות. בעזרת השם בשעות הקרובות יחולק אליהם עד הבית, בזכות הארגון, בעזרת השם. טובים, אנחנו כאן בהכנות לקראת החלוקה. חלק מהדברים כבר הגיעו, תכף יגיעו עוד עופות ועוד דברים נוספים. סדר את הכל בסקיות. אנחנו כאן באמצע, הגיעה עוד סחורה, יש עוד משפחות, עופות, ויש פה כבר סלים שהם מוכנים, אפשר לראות, ופה כבר התחילו לשים גם את המיץ ענבים בשביל המשפחות, הצטרפו אליהם גם ביצים וגם עופות. שקית אחת כבר מלאה. כבר איזה 150 מעטפות, יש לנו פה עוד חצי. ותודה רבה לדוד הצדיק שעוזר לי. ככה זה נראה, אנחנו עדיין באמצע לסדר, למרות שאנשים כבר מגיעים לקחת. ככה זה נראה, כל אחד מקבל שתי שקיות, ובנוסף גם ביצים, מיץ ענבים ועופות. שתי עופות לכל משפחה. היום אנחנו כאן בחניון של יש גבעת שאול. והנה חלק מהשקיות שכבר מוכנות. השאר יהיה מוכן ממש בקרוב. ברוך השם, שפע. כל משפחה, משפחה יוצאת מפה. מספיק אוכל לסעודת החג.
what you think and make sure to share it because other people need to learn too.